תהליך ההתקנה וההפעלה של כרטיס איסים של אולאפליי באייפון שלכם הוא מאוד פשוט. זכרו להתקין את האיסים מספר שעות לפני הנסיעה ולהפעיל אותו רק עם הגעתכם ליעד. לאחר שתרכשו אותו באתר שלנו, נשלח לכם אימייל עם כל המידע הדרוש להשלמת התהליך. כעת בואו נתחיל. קחו את הטלפון שלכם. תחילה, ודאו שיש לכם חיבור אינטרנט יציב כגון Wi-Fi או נתונים ניידים. גשו להגדרות ואז לסלולרי. הקישו על הוספת איסים ואז על שימוש בקוד QR. כאן עומדות לרשותכם שתי אפשרויות, התקנה עם קוד QR או התקנה ידנית. התקנה עם קוד QR, ודאו כי יש לכם גישה לקוד ששלחנו לכם באימייל דרך מכשיר אחר או מודפס. מקמו את קוד ה-QR בתיבה שנראית על המסך, חכו מספר שניות עד שהתוכנית הסלולרית החדשה שלכם תזוהה. אם אין לכם מכשיר נוסף או את קוד ה-QR מודפס, תוכלו לבצע התקנה ידנית. באותו מסך, בחרו הזנת פרטים ידנית. כעת, העתיקו והדביקו את הקודים ששלחנו לכם, כל אחד במקומו הוא. המערכת תזהה שתוכנית אולאפליי שלכם מוכנה להתקנה. כעת, בחרו בתגית שמראה את התוכנית החדשה שלכם והקישו על המשך. שנו את שם קו זה ל-Olaflay פלוס היעד שלכם. בחרו בקו הראשי כברירת מחדל והקישו על המשך. שוב, בחרו בקו הראשי כדי להשתמש ב-iMessage ובפייסטיים עם המספר שלכם. הקישו על המשך. כעת בחרו Olaflay כאפשרות הנתונים הסלולרית שלכם. חשוב מאוד שתשביתו את אפשרות אפשר החלפת נתונים סלולריים. הדבר ימנע חיובים נוספים בחשבונכם עבור נדידה. ולבסוף, הקישו על סיום. ברכות! התקנתם בהצלחה את האיסים שלכם. הגעתם כבר ליעד שלכם? אז הגיע הזמן להפעיל את האיסים. חזרו להגדרות ואז לסלולרי. בחרו את האיסים של אולאפליי, הפעילו את הקו הזה ואת נתונים בנדידה. חזרו לסלולרי, ודאו שקו אולאפליי נבחר כברירת מחדל עבור נתונים סלולרי. אם התוכנית שלכם כוללת שיחות, גשו לברירת מחדל של קו קולי ובחרו באולאפליי כקו ברירת המחדל לקבלת וביצוע שיחות. וזהו זה, האיסים של אולאפליי פועל כעת. ברוכים השבים לעולם, אתם מחוברים כעת. אם אתם זקוקים לעזרה, אנא צרו קשר עם שירות הלקוחות שלנו באמצעות הצ'אט. אנו זמינים עבורכם 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. דואגים שתישארו מחוברים בכל מקום שתהיו.